היה איזה כפר אחד, בארצות הגויים, באוקראינה, היה שם איזה אחד גוי, יוהן, שיקור הכפר, בא לרב, אומר לו, השיקור גמור, שבור לגמרי, גוי. בא לרב ושאול אותו, אם אפשר להתגייר, רוצה להתגייר, הבחור. הרב אומר לו, מה פשט? מה, הוא נידם כזה, מה אתה רוצה ממנו? להתגייר, מה הקשר? יוהן השיב לו, שאצל היהודים, השתייה היא כדת. ודת כזאת, הוא אוהב. אחלה דת, מה שנקרא, אחלה דת. אבל רגע, קצת לאזן את העניינים. כן. אנשים לא יודעים שפורים אמנם זה חג הפסטיבלים, והריקודים, והחוויות, והשתייה, והשמחה. אבל אתה יודע למה? יום כיפורים נקרא כיפורים. למה? כי הוא כפורים. הוא רק דומה לפורים. כלומר, הקדושה של פורים והעוצמה יותר גדולה מיום כיפורים. זה כמעט בלתי נתפס דבר כזה. יום כיפורים הוא כמו פורים. פורים זה השיא. אנחנו חושבים כיפורים, וואו, איזה יום, איזה קדוש, איזה... כולם הולכים לבית כנסת. לבנים, מלאכים, קדושים. שכח מכל זה, שיאים חדשים. פורים זה היום. כיפורים זה חיקוי, זה רק כמו פורים. וזה כמעט בלתי נתפס. אתה אומר את זה, אתה אומר, רגע, זה משחקי מילים או שזה אמת? זה אמת, הילדות מדויקת. ולמה היא מדויקת? למה היא מדויקת? כי כל מה שתשיג עם רצינות, עם קדושה, עם התעלות, עם הזדקחות, תשיג פי אלף עם שמחה. נכון. נכון, אין ספק. אתה נמצא ביום כיפור, ואתה מתעלה, ואתה דבק בבורא עולם, ואתה מתחרט, ואתה מקבל החלטות טובות. זה אמיתי, זה קדוש, זה מוערך וזה נכון. אבל תאר לך שיש לכל הסיפור הזה... יום כיפור זה יום גבוה, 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 גבוה. מטורף. מטורף. תאר לך שלכל הסיפור הזה... היחיד יש לך מהירה. אין מילים, אתה יודע מה, אנחנו לבד לא מבינים ביום הזה. לא. אבל תאר לך שלכל זה אתה מוסיף את השמחה, זה פורץ את הגדרות. וואו, בלי רצון. זה כבר בלי סוף. בלי רצון. רק עם משתות, בוא נעשה לחיים. לחיים, לחיים. חבר'ה, אנחנו רק מדברים על פורים פה, אנחנו כבר זזים בקצבים של כל הכיוונים. לחיים, לחיים, צבי. שיהיה לנו כמו פורים כפורים, שבנייה הרבה יותר גבוה. שנזכה להעביר לכם מה זה פורים. היום הכי קדוש בשנה. הקצבים הכי גבוהים. שנזכה אנחנו להבין גם. נזכה אנחנו להבין, נכון. אנחנו לא מבינים מה זה נכון, כיפור. נכון, נכון, נכון. איך להבין מה זה פורים. לחיים, לחיים. ברוך לחיים אתה, צבי. אדוני אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה מדורו. אמן, לחיים, לחיים ורק חיים. רק חיים. בוא נעשה כבר, אם עשינו ברכה, בוא נעשה גם צדקה משותפת. בעזרת השם נעשה ונצליח ונשפיע לטובה עלינו ועליכם. ועל כל האומה. אני צבי וילור צידון, איתי יושב ישראל אסולין, מי שלא מכיר, הרב ישראל, הוא זה שמארגן את ה-SMS לתפילין ונשק, נרות שבת קודש. זה הפעולות הקטנות שלי, הפעולות האמיתיות שאני זוכה להיות חלק מהפעילות של צבי וילור צידון, שישי אצל צבי, הפרלמנט לישראלים בקווינס, דברים שקורים כאן בחדר הקטן הזה, אבל... מתפרסים על פני כל העולם כולו, ברוך השם. ברוך השם. אז תבואו לשישית, תצבי, מי שבא לניו יורק, אנחנו עושים פה פסטיבלים כל שישי שבת, חגיגות מטורפות, קידוש מטורף, עם... וואו, תבואו, תחפשו בגוגל, שישית, תצבי. כמו כן, תירשמו לערוצים שלנו, שלנו, תחפשו בגוגל, זכת חסידות בפייסבוק ובוואטסאפ. יש לנו את הפודקאסט כמובן, שנהיה חסידים, אמן. בעזרת השם, בספוטיפיי ובאפל פודקאסט ובאמזון פודקאסט ובכל מקום ובאנדרואיד פודקאסט בכל מקום. אבל גם ציפור קטנה נחשה לי שאתה ככה אומר לי ה-SMS זה משהו, כמה SMSים אתה שולח בחודש? היום אנחנו ברוך השם והשתבח שמו 365,000 יהודים ויהודיות. איזה מספר עגול ויפה. כן, כן, כן. כמניין ימות השנה. 365,000 איש מקבלים לך SMS. לגמרי, לגמרי. וואי, וואי, וואי. חסדי השם הנאמנים. וציפור קטנה לחשה לי גם ש... הציפורים יש פה היום. שנרשמו עכשיו, השבוע לאחרונה, 40,000 איש לקבל את הדברי, דבר תורה כזה קצר ומרומם, חסידי ומשמח. טיפ טיפון, זוגיות, סודות היהדות והקבלה, זיווג, פרנסה ובריאות. כל אחד בוחר לו את התחום. והוא מקבל אס-אמס יומי, איך זה הולך? אס-אמס שבועי. שבועי. שבועי עם טיפ בתחום שהוא בוחר. או.
איך נרשמים? שולחים את המילה טיפ שבועי ל-055-979-3984. אגן, 055-979-3984. ואם אני רוצה דוגמה, אז תזכורת לתפילין או תזכורת לנרות שבת? תזכורת לתפילין זה כוח, כי תפילין זה כוח, אין מה לעשות, גבר אחרי תפילין הוא כוח, הוא עוצמה. ותזכורת לנרות שבת, זה אור. אז אתם שולחים או אור או כוח ל-055-979-3984, ואתם on the line, on a fire. צבי, על מה אנחנו הולכים לדבר? או על פורי, שיחה של הרבי מלובביץ', על פורים, מליקוטי שיחות, על פורים. שיחה פלילית, יש לומר. שיחה מאוד מאוד עדינה, מאוד מדויקת, אנחנו מקווה שנצטרך להעביר לכם. אנחנו לא נעבור מילה במילה, כי השיחה היא מאוד ארוכה. היא מאוד ארוכה, ואנחנו ננסה ככה לצמצם אותה ולקצר לכם אותה. ופחות מבפנים, יותר ככה את רוח הדברים. מתי הרבי אמר? שיחות פורים, תשי"ט. ספוילר? הרבי נוגע בנקודה רגישה. יהודי וגוי. או, התחלנו גם בדיחה על הגוי. בוודאי. לא סתם. והגוי שרוצה להיות יהודי, זה דומה, אבל זה שונה. זה בעצם הכותרת של השיחה הזאת. הרבי, באופן אמיץ, יש לומר, נוגע בנקודה רגישה, שבה לכאורה אני והגוי אותו דבר. יכול לשתות, לחשוק, להתאבות, אבל דווקא בתוך הדמיון העצום הזה, יש גם שוני. והשוני הזה... צף ועולה בפורים ומחדד אצלנו שאם אנחנו מאוד מאוד נהנים וחווים וחשים את הבן אנוש שבנו, את הגוי שבנו, אז הגיע הזמן להנות ולחוות גם את היהודי שבנו, שלפעמים נסתר, לא גלוי, לפעמים לא נגיש, לפעמים לא מוכר, לפעמים לא ידוע, אבל הוא קיים שם והוא מחכה רק שניתן לו את האישור להמראה. אז מה שאתה אומר זה בעצם בתוכנו, יש לנו גוי קטן בתוכנו, נכון? בדיוק ככה. בדיוק ככה. יש לנו איזשהו גוי קטן בדיוק בתוכנו. בדיוק ככה. וגם בעל התניה מן הסתם מרחיב איזה אדמו"ר הראשון של חב"ד, רבי שניאור זמן מליאדי, מרחיב על זה בספר התניה, שזה התנ"ך של החסידות, מרחיב על אותו מלחמה שיש בין אותו גוי, בין אותו בהמה, לנפש האלוקית והנפש הבהמית, פה רבי לוקח את זה לכיוון של פורים. נתחיל? נתחיל? בעזרת השם. פורים שמח צבי. פורים שמח, בעזרת השם, שכל ההשפעות של פורים יהיה עליי, עליך, על הצופים, על משפחתנו, על מי שמאזין לנו ומי שמשתף, שיהיה לו כפליים, אז לא לשכוח, לשתף. טוב, אז אחרי שאנחנו מסיימים את פורים, הניסים הגדולים, המסירות נפש, אתה מצפה שיגידו לך מה השורה התחתונה של פורים? מה? דבקות באלוקים, תורה, מצוות, מעשים טובים? ממש לא. השורה התחתונה, אומר רבי מלובביץ' של פורים, ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר. נכון. שוב פעם אנחנו חוזרים לנקודת הבסיס של יהודי, רוצים אותך שמח, רוצים אותך שמחה. איך זה קורה? אז אפשר, באמת, על ידי זה שאני שומע מוזיקה טובה, הולך לאיזה מסיבה טובה, יושב עם חברים, שותה כוס יין, אפשר, לא מושלל. אבל כל זה, זה גם גוי יכול לעשות. גם גוי יכול לשתות כוס יין, גם גוי יכול לשבת עם חברים. רוצים לתת לך את הערך המוסף. את היכולת שלך להיות שמח מעבר לנגיש, למוכר. להיות שמח באמת, בתוך הנשמה שלך. במהות. במהות. בנפש האלוקית שלך. בנפש האלוקית שלך. ואיך זה קורה? בנשמה. אורה זו תורה. נכון. עיקר אלו תפילין. ששון זו מילה, ואחרון חביב זה יום טוב. אומר הרבי, יש ארבעה מאפיינים שגורמים ליהודי שבך להתעורר. בבת אחת, לאותו חלק באנושיות שלך שהוא כמוס, הוא נעלם, לפעמים נסתר, ללחוץ על הפליי שלו וליהנות ממנו. אז מה הם שוב פעם? תורה. אורה, זה תורה. תורה. לאותי מה הייתה? אורה, בשמחה, בססון ויקר. אז אורה, מן הסתם, תורה. זה תורה, אור. שמחה. זה יום טוב. חגים. אין. יפה. ססון, זו מילה. ברית מילה. ברית מילה. ועיקר אלו תפילים. אה. אומר הרבי מלובביץ', למה בחרו את הארבעה האלה? מה קרה? מה יש? מה אין עוד מצוות? מה, אין כשרות? אין טהרת המשפחה? שאגב, מביאה למשפחה... זה הרבי אומר בשם הגמרא. בוודאי, הוא מצטט את הגמרא. במסכת מגילה.
מגילה. טהרת המשפחה, בוא ניתן דוגמה. את יודעת מה טהרת המשפחה עושה לחיים שלך? הביאה לך משב של אהבה וחיבור שאין כדוגמתו. אבל בכל זאת, טהרת המשפחה לא נמצאת ברשימה. למה? זה בדיוק מה שהרבי מנסה להבין. צדקה? צדקה. וואו. שבת, מקור הברכה. המון מצוות יפהפיות לא נכנסות לארבעת הדברים שגורמים לך, לך ולי, ליהנות מהיהודי שבנו. ליהנות מהקצבים שהם לא מוצרים מדף אצל באי עולם הרגילים. זה דווקא ארבעה אל. למה? קצב גבוה. קצב מאוד גבוה. Mm-hmm. אז הרבי נותן פה נקודה מאוד מעניינת. מה אומר? שהארבעה הללו, גם לגוי יש אפשרות להתחבר אליהם. אבל החיבור של גוי אליהם הוא מוגבל, ודווקא החיבור של הגוי מסביר לי כמה אני יכול להתחבר, ליהנות ולמצות הרבה מעבר למה שנגיש לאנשים אחרים. נכון, כי יש גם תורה לגויים, גם להם יש תורה. תורה. יש גויים שעושים ברית מילה מטעמי בריאות. נכון. יש גויים שגם להם יש תפילין להבדיל זהות, דגלים, יש להם תאות שמייחד אותם כעם. נכון. ויש לגויים גם ימים טובים, חגים שהם מציינים אותם בתור. אז מה המיוחד בארבעה האלה של היהודים דווקא, אם יש אותם גם לגויים? מה המיוחד? אומר הרבי דבר... יש להם את זה בשונה. בדיוק, אומר הרבי דבר מדהים. דווקא במקום שהגוי מתחבר למשהו, אתה יכול להבין את החיבור של היהודי לאותו הדבר עצמו. אני אקח דוגמה. ברית מילה. Mm-hmm. יהודי עושה ברית מילה מתוך מקום של ביטול לקדוש ברוך הוא. בצורה יותר פרטנית, זה משבר ומרקח את התאווה. כלומר, הוא מקריב בעצם את עוצם התאווה שלו לענייני העולם, על ידי עשיית ברית מילה. רוב האנשים גם עושים את זה, היהודים לפחות, עושים את זה באופן טבעי. 90% מהיהודים, 97% מהיהודים. זזים על העניין. כן, אף אחד לא שואל שאלה. הם לא שואלים בכלל. אבל מה המהות של העניין? 8 ימים, יאללה, אני צריך לעבור כמו כולם ברית מילה. אמת. מה זה עושה בעצם? הנשמה אומרת להם את זה. אמת. מה זה עושה בעצם? זה גורם ליהודי קצת יותר עדינות. קצת יותר פתיחות לדברים מעבר לתאוות ותשוקות. גוי עושה את אותו דבר בדיוק מהסיבה ההפוכה, מטעמי בריאות. לחזק ולהעצים את מציאות הגוף. מה זה אומר? מה, יהודי לא רוצה להיות בריא? בטח שהוא רוצה להיות בריא. ברור, חובה. אבל יהודי מבין שיש לו גם רצון להתחבר לאיזה עניין קדוש. יש לו רצון לרקח קצת את העניינים של התשוקות והתאוות לענייני החומר, כדי לאפשר מקום של חיבור לעניינים רוחניים קדושים. כלומר, באותו הדבר עצמו, שגוי גם עושה, יהודי עושה מצד ערך מוסף. בזמן שהגוי עושה את זה מצד מציאות עצמו. להחליש את התאוות שלו. בדיוק. כי הוא מבין שתוקף הגוף לעתים בא על חשבון תוקף הנשמה. אז זה בעצם כנגד הצום, נראה לי שיום כיפור, זה צום לכל החיים. בדיוק כך. אז למה בוחרים דווקא את המצווה הזאת של מילה? כי דווקא בה ניכר השוני בין גוי ליהודי. גוי חי נכון. לפי שיטתו הוא חי מצוין. הוא במרכז. נכון. אני במרכז, הגוי במרכז, מה שעושה לי טוב מקובל. היהודי אומר לו, אני לא המרכז. אני חשוב מאוד, אבל הקדוש ברוך הוא במרכז. הנשמה במרכז. אני עושה כל מה שאני יכול להעצים אותה ולתת לה את ההובלה של הגוף שלי. זה מה שעושתי באמת שמח. ואומר הרבי, זה גם מה שקורה בשלושת הדברים הנוספים. תורה. גם גוי יכול ללמוד תורה. לומד תורה. לומד תורה. יש כן, תורת אסמן. ויכול גם להיות נידה מעוצמת וחוכמת התורה. נכון. אבל זה הסיפור האנושי בתורה. לתורה יש אלמנט אלוקי, קדושת התורה. קדושת התורה זה אומר שגם כשאני לומד תורה, ומשתמש בשכל שלי להבין אותה, אני יודע שבעצם התורה היא הרבה מעבר לשכל שלי, ולכן, גם אם היום עולה לי איזושהי הסברה, שאני רוצה להסביר את התורה בהסבר מאוד הגיוני ושכלי, כשהשורה התחתונה והמסקנה תהיה לשנות איזושהי הלכה, לשנות איזושהי מצווה ממסורת ישראל, בגלל שאני מבין אחרת. לא שייך. מכיוון שהשכל שלי הוא רק כלי שרת להסביר את המציאות האלוקית. הוא לא יכול לשנות אותה. ולכן גם אם השכל שלי מורה אחרת מה שהתורה אומרת, אני מבטל אותו בפניה. כלומר, אני מצד אחד לומד עם השכל ומתבונן עם השכל, אבל מצד שני השכל הוא לא העיקר ולא המהות. המהות זה האלוקות.
וזה בדיוק גם מה שקורה בשאר הסימנים, נכון. זה תפילין. גם, זה גם אומר לך בעשרת הדיברות, אני תעשה, איך מתחיל עשרת הדיברות? אנוכי השם אלוקיך, ורק אחרי זה יש עוד חמש דיברות, לא תעשה לך פסול מסוים וכן הלאה, ורק אחרי זה לא תגנוב, לא תרצח. אתה עושה, אנחנו בתור יהודים מבצעים את התורה, בגלל שזה ציווי אלוקי נטו. זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא היה מבקש מאיתנו, נגיד, במקום תפילין, לא יודע, לחצוב הרים ולהרים אבן כל בוקר ששוקלת 10 קילו במשך 100 מטר, היינו עושים את זה. היינו עושים את זה. הקדוש ברוך הוא, אנחנו איתך, לא בגלל שאתה בא לנו בטוב, בגלל שזה אתה, ואתה האמת, ואתה הכל, אז אנחנו אחריך. נכון. ועכשיו שאנחנו אומרים שהגויים שונים, זה לא אומר שהם... אנחנו יותר טובים, או פחות טובים. מה, זה לא הדיבור בו בכלל. זה לא הסיפור. זה השוני. זה השוני, נגיד, בין קצין בסיירת מטכ"ל לקצין בגולני. שניהם עושים עבודה מדהימה. מדהימה. ונחוצה. יש גויים שעושים עבודה... יוצאת מן הכלל טובה. אבל זה שונה. זה שונה. ממך נדרש משהו אחר. בדיוק. תעשה את העבודה שלך. כמו קצין בצנחנים, נדרש ממנו משהו אחר. קצין בגולני, נדרש ממנו משהו שונה. יהודי קדוש בשם רבי זושה מהניפולי, יושב עם עצמו פעם ככה בדיבור נשמתי כזה טהור, והוא אמר לעצמו שלא יבוא אליו בטענות למה הוא לא היה אברהם אבינו, יעקב אבינו, למה לא היית זושה? למה לא היית אתה? ממני לא נדרש להיות כמו צבי, ומצבי לא נדרש להיות אני. אני צריך להיות אני. מה זה אומר אני? מה אתה מסוגל? מה אתה עוד יכול להתקדם? מה הדברים שנדרשים לך ואתה יודע את הניואנסים שאתה צריך לתקן ולשפץ, שאת צריכה לתקן ולשפץ? אני לא צריך להיות כמו מישהו אחר, אבל אני בהחלט צריך להיות כמו מה שאני מסוגל להיות. להיות אינדיבידואל. כל אחד יש את המשימות שלו בחיים. בדיוק. ויש את המשימות שלי, אני עושה את שישי את הסביב, את הפרלמנט, הרב ישראל סולין עושה את ה-SMS לתפילין וכן הלאה, ועוד הרבה דברים שאנחנו פה, קצרה העירייה מלספר, אבל כל אחד, יש את התפקיד שלו, זה לא שאני יותר טוב ממנו, או הוא יותר טוב מחס ושלום, כל אחד נמדד לפי היכולות שלו, וכל אחד צריך למצות במה שהוא טוב, במה שהוא יכול לעשות, כמובן להיות אור, גדול ושמחה גדולה ולהיות מי שאתה, להתחבר לעצמך. להתחבר לעצמך. שורה תחתונה הרבי אומר פה? כן. להיות יהודי זה ליהנות מקצב אחר. קצב אחר. מאיכות חיים אחרת לגמרי, גבוהה מאוד. במקום לתפוס את היהודי כמשהו מאוד אמיתי ומאוד נעלה, אבל כבד ומציק, תתחבר. תשתחרר ותתחיל ליהנות מקצבים בעוצמה אחרת לגמרי. זה אחד המסרים שלך, שאומר פה, להיות בסינסון, בשמחה, ואורה, ושמחה, וססון, וזה, להיות או להיות פה שמח, ססון זה לרקוד, וזה הקצב אתה אומר? בדיוק. פעם יהודי נכנס לרבי מלובביץ' ואמר לו שהוא הכיר איזה גברת גויה, והוא שוקל להתחתן איתה. אז הרבי אמר לו שתי דברים, אחד שהוא מקנה בו. היהודי נדם, הרבי מלובביץ' מקנה בו שהוא רוצה להתחתן עם גויה. הרבי אמר לו, עם כל הכבוד לי, לי לא היה את הניסיון אף פעם להתחתן עם גויה. אז את היכולת שלך להביא כזה אור לעולם של ניצחון והתגברות, על היצר. אין לי את האפשרות הזאת. אז לפעמים אתה שואל את עצמך, בסדר, מה זה משנה אם אני אתגבר או לא אתגבר, אם אני אוותר או לא אוותר? אני בן אדם פשוט, לא משנה יותר מדי ניצחונות שלו. אומר לך, רבי, לא. אתה, ואת, אתם משנים את התמונה. ניצחון אחד שלכם משנה את כל המדדים. עד כדי כך שהרבי מלובביץ' את האור שלכם הוא לא יכול לעשות. הוא בעצמו לא יכול ליצור את האור הזה, כי אין לו את הפיתוי הזה. אבל כאן הרבי אמר לו דבר מדהים נוסף. אומר לו הרבי, תדע לך, שלא להתחתן עם גויה, זה דבר נכון בשבילך כיהודי, אבל גם בשבילה כגויה, כי זה פשוט לא מסתדר. זה אנשים שונים. אני בדיוק בא לפה משיעור במנהטן, וישבתי שם עם פרופסור מאוד משכילה. היא אמרה לי שמהמקום המפוקח והריאלי שלה, יהודי וגוי, זה לא מסתדר באמת ביחד. מאוד פתוחה ומאוד מדברת בכזה, מכילה את הכל, אבל היא אומרת, זה לא אותו סוג בן אדם. יצאתי ללחוץ שם, אמרתי לה, מה זאת אומרת?
עזוב, אין על מה לדבר, זה לא אותו סוג בן אדם. כן, אפשר לעשות שיעור ענק, נכון, לשבת פה שעות. הנושא הזה. ולהביא גם את הפרופסור ולשבת פה שעות, אבל... אבל שורה תחתונה, יהודי זה יהודי, והוא צריך להתחבר ליהודי שבו. הוא צריך להתחבר לנשמה שלו כדי ליהנות ממה שהוא, לא להתפשר על חיקויים. אנחנו נראים כמו גויים, יש לנו אותם רצונות גם כמו גויים, יש בנו גויצ'י קטנצ'י. אנחנו ישנים כמו גויים. אנחנו ישנים כמו גויים לפעמים. אוכלים כמו גויים. אוכלים כמו גויים לפעמים. אבל באמת זה נראה כמו ברווז, אבל זה לא ברווז. זה נראה גוי, אבל זה לא גוי, זה משהו אחר. בסוף מה שנוגע בנו ברגעי האמת, זה משהו אחר. משהו אחר, אנחנו לא מתפשרים על הנאות חומויות לבד, אנחנו חפשים את המעבר. מישהו פעם שאל אותי, איך אתה מסביר את זה? שרוב המסתובבים במזרח הרחוק הם יהודים, ישראלים. לא, איך? באופן לא סטטיסטי ולא פרופורציונלי למספרם באוכלוסייה. נכון, אני טיילתי שם, אני יודע. יפה. אתה מסתכל, אתה רואה סטטיסטיקה, גרמנים, אחוז, טורקים, חצי אחוז, ישראלים, בום, איך זה, מה קרה? הישראלי לא מסתפק במה של העולם החומרי יש להציע, הוא מחפש מעבר, הוא מחפש עומק, הוא מחפש נשמה, הוא מחפש נקודה תאורה שלפעמים היא לא מוצר מדף בעולם הזה. לא. וזה בדיוק הסיפור שלך כיהודי, אתה רוצה משהו מעבר לזה. אתה לא מסתפק בבינוניות, במה שנגיש בחומריות, אתה רוצה משהו מעבר לזה. או, אני בדיוק קורא פה מבפנים, אז הוא אומר ככה רבי, כך בעניין האות השני, שמחה זה יום טוב, כאמור לעיל, יש גם לגויים חגים משלהם, ברור. ואף הפי כן, הם שונים לגמרי בישראל. אצל ישראל יום טוב הוא קדושה, אצלנו חגים זה קדושה. קדושה, קדוש, זה מלשון הבדלה, מובדל, שונה. לא יותר גבוה, לא יותר נמוך, שונה. כמו שעז שונה מפרה. כשבאה שמחה זה יום טוב. מתאספים, מסמכים את עצמם, אוכלים בשר ושותים יין וכיוצא בזה, ככה אנחנו חוגגים, נכון? ראש השנה, יושבים כולם, כל המשפחה, ביחד. קצב גבוה. קצב גבוה, כולם לבושים יפה, אבל מה עושים בסוף היום? אוכלים בשר, שותים יין וכיוצא בזה. דברים שאינם רכונאים, אלא שכאן בולט הבדל בין יהודי לאינו יהודי. להבדיל, אצל אינם יהודים מביא הדבר להוללות וכו'. אנחנו לא מתוללים בראש השנה, אנחנו שמחים, אנחנו מאושרים, אנחנו מברכים את השנה החדשה, אנחנו אוכלים תפוח בדבש, אנחנו אוכלים את כל הסימנים, אבל אצל הגוי זה מביא להוללות, הולכים למסיבות, משתכרים, הולכים למנהטן וכן הלאה, רואים את זה פה. ואנחנו פה כרגע השידור מניו יורק. אבל אצל יהודים היום טוב שונה לגמרי. גם הם מסמכים את עצמם ושוטים וכו'. אך אין זה מביא להוללות, חס ושלום. אלא אדרבה, זה מביא ליראת שמיים יתרה. ואפילו בשמחת פורים, כשיש מצווה לשתות עד דלא ידע, השמחה מוסיפה יראת שמיים וקדושה. וגם כאשר היהודי מצוי במצב של עד דלא ידע, מבחין הוא גם אז, אף שלא על ידי השכל, שארור המן הוא ברוך מרדכי. במילים פשוטות, מה שהרבי אומר לנו כאן זה דבר מדהים, שיהודי וגוי מסתובבים באותם אזורים, חומר, גשמיות, אבל מה השורה התחתונה? ישנו סיפור מעניין מהרבי המערש, שהבן שלו, הרבי הרש"ב, שאל אותו, מה ההבדל בין יהודי לגוי? בבית היו שתי משרתים. בן ציון, המשרת היהודי, ואלכס, המשרת הגוי. אמר לו הרבי הרש"ב, לאבא שלו, המערש, אני רואה את שני החבר'ה האלה, יהודי וגוי, אני לא רואה בהם הבדל. זה אוכל וזה אוכל, זה שותה וזה שותה, זה ישן וזה ישן. שאלה לגיטימית. אתם מסבירים לי הבדלים, עניינים, יהודי, רוחניות, קדושה. תסביר לי את זה. אמר לו הרבי, אין בעיה. קרא לבן ציון ולאלכס. שואל הרבי את בן ציון, בן ציון, בשביל מה אתה קם בבוקר? לא, שיהיה לי כוח לעבוד. בשביל מה אתה צריך לעבוד? שאני אוכל להביא פרנסה. בשביל מה אתה צריך להביא פרנסה? שאני אוכל לפרנס אותי ואת בני ביתי בכבוד. נו, וכל זה בשביל מה? שאני אוכל לעבוד את השם בשמחה ובטוב לבב. פונה הרבי מרש לאלכס, אומר לו, בשביל מה אתה עובד? לא, לא, מה זאת אומרת? כמו שבן ציון אמר. בשביל שאני אוכל להתפרנס. בשביל מה אתה צריך להתפרנס? בשביל שאני אוכל לפרנס את בני ביתי. נו, אותו דבר. אבל בשביל מה כל זה?
בשביל שבסוף היום אני אוכל ללכת לבית המרזח ולדפוק את הראש עם בקבוק וודקה. וליהנות מהחיים. וליהנות מהחיים. לעשות חיים מטורפים. חיים מטורפים. אז אומר לו הרבי, אתה רואה, זה אותה דרך. הם אותם אנשים גשמיים, אבל כל זה בשביל מה? המהות. פה בהבדלה. בן ציון בסוף, הוא גם רוצה גוטיים. אבל בסוף, בסוף שואל את עצמו, בשביל מה כל זה? מה הדבר הרגע הקסום, המקודש? לעבוד את השם בשמחה ובטוב לבב. זה אלכס, עצם הנשמה שלנו. זה עצם העניין. אלכס הוא גם בחור טוב, אבל הוא רוצה בסוף לדפוק את הראש בספסל בבית המרזח. שם זה נגמר הסיפור. פה מגיעה נקודה יהודי. הוא רוצה לעצמו. בדיוק. אל תעצור בבית המרזח. אתה יכול לעצור שם, אבל אתה נועדת לו יותר מזה. כשיש ליגת האלופות, יש ליגת האלופות. או, חזק אתה היום. אל תתפשר על הבינוניות הזאת. אתה יכול לייצר שם בסטייק וביין ובהזרקות על השולחן. אבל אתה יכול גם למנף את כל זה, לעבוד את השם בשמחה ובטוב לבב, שזה בעצם הפסטיבל והקונצרט האמיתי, החזק והעוצמתי, שגורם לך את האושר והשמחה הגדולים ביותר. או. צבי, אני רוצה להגיד לך משהו. דבר עליי. שדר ל... וגם לכם אני רוצה להגיד משהו. העולם הזה מאוד מאוד מגרה. אין ספק. מגרה מאוד מאוד. יפה גם. יש לו את הגירוי, יש לו את העוצמה, את היופי, את התשוקה. וכשאתה הולך אחריו בתור יהודי, ואתה שוקע בתוכו, אתה בסוף מרגיש שזו הרגשה חמוצה. כאילו מישהו הבטיח לך, התאווה הבטיחה לך משהו ולא קיימה. הקדוש ברוך הוא בניגוד לזה הוא לא כל כך מגרע. אני אגיד לכם את האמת, אני לא קמתי אף פעם בבוקר עם תשוקה מטורפת להניח תפילין או ללמוד תורה. אבל כשאתה בכל זאת הולך עם האמת של הקדוש ברוך הוא ואתה הולך כן ללמוד תורה, ואתה הולך כן להניח תפילין, ואתה כן הולך לתת צדקה אפילו שלא בא לך, אתה פתאום חווה תחושה של שמחה וסיפוק נפלא. במילים פשוטות, העולם הזה מאוד מגרע, אבל כשאתה הולך איתו עם הגירוי הזה, אתה מרגיש כאילו הוא עבד עליך. כאילו הוא הבטיח לך הבטחה גדולה, אבל הוא לא מקיים אותה. אתה הולך אחרי הסטייק, אתה הולך למסעדה, אתה כולך באורות, אתה תוקף את הסטייק ואתה אומר, בסדר, היה נחמד. היה טוב, אבל בניגוד לריגוש שהיה לי לפני הסטייק, משהו פה ברח באמצע. כשאתה הולך לבית המדרש, אתה לא הולך עם ריגוש גדול. אבל כשאתה הולך, ואתה נכנס, ואתה לומד, ואתה נלחם ביצר, ואתה נלחם ביצר, אתה יוצא משם באורות מטורפים ביחס לאיך שנכנסת. במילים פשוטות, אל תתפעלו מזה שאין לכם חשק לעשות מצווה. נכון, אין לנו חשק לעשות מצווה, אבל אם תעשו אותה בלי חשק, מתוך התמסרות לאמת הגדולה, אתם תחוו חוויה של עושר נפלא. בניגוד לזה, כשאנחנו הולכים אחרי הגוי שבנו, שרוצה סטייק, שרוצה תאוות, שרוצה תשוקות, ההתחלה היא מטורפת. הריגוש הוא מדהים. נכון. אבל אחר כך אתה אומר, וואלה, זה לא כצעקתה. מישהו פה לא עמד בהבטחה שהוא הבטיח לי. הריגוש נראה טוב, מרגש, מגרה, אבל אחר כך זה לא זה. נכון, אחת הסטייק ועוד סטייק ועוד סטייק, זהו. זהו, אתה בא חוזר הביתה, מתנדנד על הצד השמאלי והימני וקורס לתוך המיטה, אתה לא מלא באושר נפלא. נכון. בניגוד לזה, לא, אחרי צדקה שעשית ואיחרת את עצמך, להוציא את השטר ולתת לעני והמסכן, ללמוד את התורה. אתה רואה את החיוך שלו על הפנים, ואתה עושה את זה בחיוך, באהבה. אתה אף, אתה טס למקום הכי יפה בעולם. שעזרת ליהודי. וואו, וואו, וואו. תנסו את זה בבית, נכון שאתה כל התוכניות האלה אומרים? תנסו את זה בבית. תנסו את זה, חברים. כן, תנסו את זה, חברים וחברות. אפילו שלא בא לכם להניח תפילים, תניחו תפילים. לא בא לכם להעביר את הסכם, לסחוב לאותה אישה בהיריון את הסלים, תסחבו לה, תסמכו אותה, חברים. לא בא לכם על שמירת שבת המלכה, תשמרו אותה. נגיד שקשה לכם עכשיו. מאוד אתם קשה. לא בנויים כרגע לשמירת שבת באופן מלא. נכון. דקה של שמירה. דקה? דקה. עכשיו הייתי במנהטן, כן. שיעור, אומרת לי שם פרופסור, הבינה את העניין, הבינה שזה הנקודה, אבל אומרת, פרקטיקה, אתה לא יכול להעביר בן אדם בן 45, ממצב של שום שמירת שבת לשמירת שבת. אמרתי לה, אין בעיה, את מעשנת בשבת? אמרת לי, כן. אמרתי לה, סיגריה מספר 18, את בנויה לוותר בשביל בורא עולם? אמרת לי, כן. אמרתי לה, תוותרי. אמרת לי, מה זה משחק ילדים פה? אמרתי לה, זה לא משחק ילדים, זה השתדלות של מבוגרים. תנסו את זה בבית, חברים. סיגריה אחת פחות לכבוד שבת המלכה.
שיחה אחת בטלפון לא לענות, לכבוד שבת קדושה, אתם יודעים מה אתם עושים לעצמכם? בתוך כל החושך אתם מכניסים אור. זה נפלא. וזה בדיוק הרעיון של פורים. אנחנו נראים כמו גויים, חושבים לפעמים כמו גויים, חושקים כמו גויים, אבל אנחנו משהו אחר. אז לתת לזה ביטוי קטנטן, כשאנחנו נטעם ונראה כי טוב השם, כל העסק וירוץ מאליו, אנחנו נשאב ונסחף לתוך פסטיבל הקדושה והטהרה. נכון, כי זה בעצם מה שהוביל את הקטע של פורים, זה מה שהוביל לנו את אותו מנחוס של המן הרשע, שחשבנו שאנחנו כמו הגויים, בוא נלך, משתה של אותו רשע, משתה של, איך קראו לו? אחשוורוש. של אחשוורוש, כן. היה שם בשר ויין. הכל כשר גם היה. הכל כשר. למהדרין. אבל סעודתו של אותו רשע, הכותרת של הסעודה הייתה הפך האמונה בבורא עולם. אז היה נראה כאילו, מה הבעיה? הם אוהבים את היין, גם אנחנו אוהבים את היין. הם אוהבים את הבשר, גם אנחנו. אבל היה חסר שם האלמנט, כמו שאומר. הכל היה קשר למהדרין. האלמנט האלוקי, הקדושה, הטהרה, המשמעות, החיבור לקודש הבריחו. אתם סומכים עליו שהוא ישמור עליכם, יבנה לכם בבית המקדש, בסדר, אז הנה, תעברו אליו. אתם רוצים להיות כמוהו, להיות מאחוריים, בבקשה. אז זה הסיפור של עם ישראל. אנחנו לומדים מהתובנות שלנו על הדורות הקודמים. ביטחון. ביטחון. בשם. ביטחון יש... כמו בטון. לא לסמוך על אחשוורוש, ולא לסמוך על פרו, ולא על המן, ולסמוך על אבא שבשמיים. זה מה שאנחנו צריכים לעשות. קודש הבריחו שלנו. קודש הבריחו, ואם קודש הבריחו אומר, שים תפילים בבוקר. אפילו שזה בס עליך. נניח, מה הסיפור? הוא אומר לך לפני פורים, תיתן צדקה כפולה ומכופלת, מתנות לאביונים, פנק אותם! פנק אותם, והוא יפנק אותך. בדיוק, סמוך עליו, ביטחון. סמוך עליו, בשמחה, תחייך, מה אכפת לך, אבא שלך אומר לך, לך תביא לו מתנות, תביא לו מתנות, מה זה הכסף שלנו? הכל מת השם. ומה אומר הרמב״ם על זה? מה אומר? מעולם לא העני נהיה עני איש מן הצדקה. אין מצב שבן אדם נותן צדקה ויחסר לו. ולמה? כי בנתינת צדקה נהיה שותפה של בורא עולם. כי בעצם בורא עולם הוא זה שמופקד לפרנס את כל באי עולם. כשאני מתנדב לעשות את זה, כזו שהוא אומר, אוקיי, אתה מגבה אותי. איפה שכביכול אני עוד לא פרנסתי ונתתי לאותו עני, אתה נותן? אתה נהיה שותף שלי. אוקיי, מהיום והלאה, אתה לא תקבל שפע בתור נברא, כי אתה כבר בורא, אתה כבר שיבר פה. אתה שותף שלי. את הקצבים שלך זה קצבים אחרים לשמה שלי. בדיוק. אתה נותן, אני נותן. תכניס את הקדוש ברוך הוא שותף בעסק שלכם. מה, תנו לו, או מה מבקש, 10% ותקבלו 1,000,000% בחזרה. בחנוני בי בזאת. פעם יהודי שאל את הרבי מלובביץ' מה השיעור של נתינת צדקה, כמה לתת? כמה לתת? אז הרבי אמר לו, עד שזה כואב. ולמה? כי צריך שייתן מעצמך. ולמה? כדי שכביכול הקדוש הוא גם ייתן מעצמו. אתה אומר, כאילו מהעסיסיות שלו. כשאתה נותן מעצם הארנק שלך, מהשטרות האיכותיים שם, ה-$100 החדש, הדנדש, אתה נותן משהו מה... אז הקדוש הוא אומר, אוקיי, אז אני גם ייתן לך מהעסיסי שלי. אתה יודע, עסיסי שלי ועסיסי שלו זה עולם אחר. בדיוק. אתה נותן עסיסי, אתה מקבל עסיסי. אבל העסיסי שלו זה עסיסי שבעסיסי. אלו החיים, אלו החיים. אתה נותן שמחה לאנשים, אתה מקבל שמחה בחזרה, זה מאוד מאוד פשוט. פי אלף. ומהקדוש ברוך הוא, זה אפילו יותר מפי אלף, לא אמרה להגביל אותו בכלל. זה מהבלתי מוגבל. באמת. מהבלתי מוגבל, חברים, מאוד חשוב. תניחו תפילין, כמו שהקדוש ברוך הוא ביקש. עכשיו, מה הבעיה? פורים, משתה, לכו תהנו. נשתה, סעודה, על הדרך תשמעו מגילה, את הסיפור, בערב, בבוקר, איזה יופי. דברי תורה. דברי תורה. שורה תחתונה, מהגוי שבנו אנחנו יודעים ליהנות, אבל הזמן אף אחד לא צריך ללמד אותנו. נכון. מהיהודי שבנו, הגיע הזמן ללחוץ על פליי, לא להתבייש, לתת ליהודי שבנו להתעורר בבת אחת. לתת לנשמה שלנו אישור המראה, והיא תיקח אותנו למקומות כאלה יפים, כאלה מיוחדים, נרות שבת, שבת, תפילין, טהרת המשפחה, כשרות, זה כל אחד
פסטיבל בקצבים כל כך יפים, ולפעמים לא מוכרים, שיפתיעו אותנו בעוצמה ובשמחה שלה. אמן. אז בואו נסיים פה את השיחה, ככה אם נסיים עם הרבי, יש לנו עוד כמה דקות, הוא אומר פה, במהות של השיחה, כאמור להיל ארבעת הדברים, תורה, יום טוב, מילה ותפילין, הם האותות המציינות ומבדילות גם את הגוף היהודי משאר הגופים. כן, זה מאוד מאוד חשוב. ולכן ניצב המן הרשע נגדם כל כך. זה אחד הגזרות שהוא גזר על היהודים כאילו. על, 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 על התורה, על היום טוב, על המילה והתפילין. לא היה אכפת כל כך לאמן שיהודי קדוש בשעה שהוא עוסק בענייניו הרוחניים, עניינים של נשמה. אבל בדברים גשמיים, כארבעה מוזכרים לאל, כי מילה, ברית מילה זה דבר גשמי, נכון? לשמוח בחג זה דבר גשמי. וכן הלאה. השייכים לגוף, בעניינים כאלו, טען נמן, אל תיבדל, יהיה דומה לגוי חס ושלום. במילים פשוטות, כשאתה בבית הכנסת, וואו, תהיה יהודי. כשאתה עושה קידוש, תהיה יהודי. אבל כשאתה בעבודה, כשאתה מאישה, מה זה קשור להיות יהודי שם? וזה בדיוק מה שמייחד אותנו היהודים משאר הדתות. נכון. יהודי הוא בעיקר יהודי, לא בבית הכנסת, לא בקידוש. ביום יום שלו, עם האישה שלו, עם החברים שלו, שמה אני נמדד כיהודי, בחיים שלי, הגשמיים שלי, כשלשם אני מכניס את הקדוש ברוך הוא, כשלשם אני מכניס את בורא עולם, אני מנצח את כולם. וזה מה שהמן לא מסוגל להבין. הוא מבין שכשהולכים לבית התפילה, אז טוב, זה קטע רוחני, אבל בית התפילה זה רק מקור השראה בשביל יהודי. איפה המשימה, איפה העבודה, איפה אני עושה את המהלכים, דווקא בחיים היומיים שלי. דווקא באתגרים ובקשיים, ביום יום האישי, הכי הכי אינדיבידואלי שלי. מגזרת המן הרשע, אני ממשיך, פותח ציטוט של הרבי, נמשיך, מגזרת המן הרשע לבטל את האותות, את הקדושה המצויה בבני ישראל, גם באותם דברים שבהם דומים בחיצוניותם לאינם יהודים. נבעה הגזרה לחלות רחמה לצלן, אף את ענייני היהדות, שגם בחיצוניותם הם שונים מאינם יהודים, עד שבאה הגזרה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. כי לאמור להם, עצם המהות של יהודי הוא קדושה. ולכן שרוצים להפרישו מקדושה, גם כאשר מסכימים שזמנים מסוימים, אצלו עניינים, יהיו אצלו עניינים מסוימים בקדושה, נוטלים ממנו את כל מהותו. זה המהות, אנחנו חלק אלוקה ממעל ממש, אנחנו אומרים את זה גם כל בוקר, נשמה שנתת בי תאורה, אנחנו חלק מהקדוש ברוך הוא, יש לנו נשמה תאורה שרוצה לעשות רק אור, חסד, שמחה וטוב בעולם. ברגע שאתה לוקח בכל רגע ורגע, שאתה עושה עסקים בשמחה, בטוב, ולמען מטרה עליונה, לא למען הגשמי שלך אתה עושה אתם. ברור שאתה רוצה להיות האיש עסקים הכי טוב בעולם, ונאמר גם כל הזהב שבעולם הוא בשביל בית המקדש. אנחנו באנו לעולם גם לאסוף את הזהב הזה, בית הכספים האלו. אבל בסוף היום המהות, שאנחנו, מה שאנחנו עושה עם הכסף הזה, נעשה איתו כמה שיותר מצוות. נפתח בתי יתומים, נעזור לשכנים, נעזור למשפחה, לישיבות. נתרום בעזרת השם את הנברשת המרכזית בבית המקדש השלישי. וזה המהות, כן ללכת לעבודה. אבל ברגע שאתה לוקח את המהות ללכת לעבודה, ואתה שוכח את העיקר של העבודה, העיקר זה לא שתלך לעבודה, העיקר הוא שתרוויח כסף על מנת לעשות איתו דברים טובים. לעשות איתו חסד, לעשות איתו אור, לשמח אחרים. לפיכך, אני ממשיך פה את הציטוט, כאשר נגאלו מהמן בגזרותיו, תקנו את יום טוב פורים. יום שברוכים סעודה גשמית, באכילה ושתייה, עד כדי לבשום וכו', עד דלא ידע וכו', ובו בשעה הלא ידע מונח אצל יהודי, שארור המן, וברוך מרדכי, ענייני הרע, המן הם אצלו הרור מופרכים, וענייני הטוב, זה מרדכי כמובן, הם אצלו בבחינת ברוך, כי מאחר שהקשר עם הקדוש ברוך הוא אינו דבר נוסף בו, אלא זה כל, הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא זה כל מהותו, ואנחנו צריכים להיות ברוכים ומבורכים.
לכן מרגיש, לא רק מצד ידיעה בשכל, אלא גם בשעת הלא ידע מצד מאותו שארור המן וברוך מרדכי. כל מי שמנסה להוציא אתכם מהקדושה, וזה אותו גוי הקטן שבתוכנו, שמנסה להוציא אותך. והוא קטנצ'יק, לא ליבל ממנו. הוא קטנצ'יק, הוא קטן עליכם. קשה. אבל קטן עלינו. קטן עלינו. בסוף קטן עלינו. למה? כי יש לנו את הקדוש ברוך הוא לצדנו. נכון. יש לך את האבא שמגן עליך, ותומך בך. אבא מלך העולם. מלך העולם, ואם יראה שאתה באמת מתאמץ, הוא ייתן לך לנצח אותו. אמת. הוא ייתן את הפוש הזה, שתנצח את המלחמה הזאת. ברמה של נוקאוט. נוקאוט. זורקים אותו מהזירה לגמרי. חבל הזמן, ארור המן. ולזכור מה העבודה שלנו, מה המן רצה לעשות, ומה העבודה שלנו בתור יהודים, שגם בתוך העולם הזה, וכן צריך ליהנות מהעולם, כן צריך ללכת לעבודה, כן צריך לאכול סטייק טעים, אם זה מה שאתה אוהב, זה מה שעושה אותך שמח, תאכל את הסטייק. שמח אותך חופשה, אבל תדע לך שהמהות של החופשה, נגיד, יצאת לחופשה, זה שתאגור כוחות על מנת לרענן, לצאת טיפה מהמסגרת, לנענע טיפה את הזה, לנקט טיפה את החלודה, ולחזור בשיא הכוח. החופשה בעצם זה לא, זה תהנה ממנה, בהחלט. אבל היא צריכה לתת לך את הפוש, אחרי זה לחזור עם כוחות משובחים, ולעזור לעוד יהודים, ולעשות עוד מצוות, ולעשות הכל. אתה הולך לעשות כסף, אין בעיה. כל הזהב שבעולם, בשביל היהודי. אבל מה אנחנו עושים בסוף עם הכסף? מה המהות של זה? אחרי שאכלת את הסטייק, אחרי שיצאת לחופשה, מה המהות של הכסף? לעשות את תורה ומצוות יפה. לעשות תורה ומצוות. במילים פשוטות. לקנות תפילים מפוארות. יפה יפה. לשים מזוזות יפות, זה כלי בענווהו. מדהים. לתמוך בפרויקטים, ביד שרה, לתמוך, יש מלא פרויקטים שאפשר לעזור ולתמוך בהם. או להקים ולנהל. אז אם חשבנו שהיהדות היא מטלה, מסתבר היום שהיא מתנה נפלאה. להתחבר ליהודי שבך זה להתחבר לאיכות חיים בקצבים אחרים לגמרי. בקצבים שאתה רק חושב עליהם, אתה כבר מתמלא באנרגיה אחרת. אז עוד מצווה, עוד עשייה טובה, עוד עשייה גורמת לך להיות, וגם לך. וזה אתה, זה אתה. בדיוק. לאכול את הסטייק זה כיף, אבל אין בזה סיפוק גדול כל כך, זה לא זה. אבל אם עזרת, לא יודע, הצלת חיים. הצלת חיים של יהודי, לא יודע, תרמת כליה, תרמת כסף שהוא יוכל לקנות כליה. הצלת חיים, זה בכלל לא, אין, זה אם אתה תורם כליה, אתה תורם כליה אחת, כן, לא לא שתיים. אבל לא משנה, אין איזה בכלל, אין, אי אפשר להשוות כאילו חופשה מהממת, לא יודע איפה. להצלת חיים. להצלת חיים. זה שמיים בארץ. תרמת אמבולנס להצלה. וואו. למגן דוד ארום. זה חושב שיהיה רק ליולדות. ליולדות. אין צורך, חולים מיותרים, שיהיו רק בריאים כולם. אמן, אמן, אמן. צבי, היה פה כיף יוצא מן הכלל. גם אני מאוד נהנתי. אני, מה שלמדנו כאן, ליהנות מהיהודי שבי, אני חי את זה עכשיו. ברוך השם. איזה כיף להיות יהודי. פשוט כיף. וזה קורה לא באמצעות פילוסופיות ולימודים והסברים. מצוות מעשיות בקצב שלך, בקצב שלך. כמו שאמרנו קודם, שמירת שבת באופן מושלם, כרגע קשים לך, קשים לך, בסדר. אז מתחילים עם דקה פה, דקה שם, לא מדליקים תואר פעם אחת, מבטרים על סיגריה אחת, לא עונים לשיחת טלפון שאת מסוגל, שאתה מסוגל ואת מסוגלת לא לענות כרגע. מה שאתה יכול, אבל שיהיה לי איזושהי חיבור למה לרובד הכי חשוב בתורה וביהדות, המצוות המעשיות. ואז אתה מרגיש איזה כיף להיות יהודי. איזה כיף, איזה כיף. מה נאחל לצופים? מאחל להם שהקדוש ברוך יפנק להם את הצורה. אמן. בלי תנאים. אמן. בקצבים מאוד גבוהים. אמן. שישתדלו גם הם לפנק אותו באיזה מצווה או שתיים או שבעים. אמן. וגם לפנק את עצמם. ולזכור שבעצם עוד מצווה זה עוד פינוק ועוד עוצמה בשבילי. אמן. וכמובן שזה גם מביא לתכלית הבריאה ולטוב השלם, אבל קודם כל מצווה זה מתנה נפלאה לחיים שלך, לחיים שלך, לחיים שלי. ולחיים של צבי וילאור צידון, מזכה הרבים הגדול, שאני זוכה לשבת כאן ביחד איתו, ולזכות אתכם באורה של תורה. אמן, אמן, אמן. לא לשכוח לשתף, ובעזרת השם, יש איך הולך הניגון הזה?
ירוקתי לכם ברכה, עד בלי די, עד בלי די. איך הולך המדרש הזה אבל? אתה תראה לנו את המדרש, אתה זוכר? בעצם אנחנו מבקשים ברכה מהקדוש ברוך הוא, שתן לנו ברכה, לי, בעיקר לכם, למשפחתי, לכל מי שמאזין לנו, לכל מי שמשתף, עד בלי די, עד שהשפתיים שלנו יגידו די, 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 מהברכה הזאת, התבלו כבר. התבלו, די, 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 לא נהיה כלים. אני לא סוגל כל השפע הזה. בעזרת השם, שהשפע הזה יתקבל אצלכם ויהיה לכם מקום אין סופי בעזרת השם. ויוכלתי לכם ברכה. עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די, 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 די. עד שיבלו שפתותיכם, מי לא אומר די די די. עד שיבלו שפתותיכם, מי לא אומר די די די. בשורות טובות. חג שמח! ניפגש בבית המקדש. אמן. תוך שמחה. אמן ואמן.